שלום, בוקר טוב לכם, משכן הכנסת בירושלים, אתם על ציוצי בוקר, אנחנו עם התוכנית שפותחת לכם את היום כאן, בהמשך גם בוקר טוב כנסת עם כל הכותרות בהרחבה. אבל תחילה אל כותרות העיתונים, מטבע הדברים עוסקות בפרידה מהגברת הראשונה של מדינת ישראל, אשת הנשיא המנוחה, נחמה ריבלין. תחסרי לנו נחמה, רעיית הנשיא הייתה אמורה לחגוג היום את יום הולדתה ה-74, אלא שבמקום מסיבה תובה הערב נחמה לקבורה. קודם לכן יוצב ארונה בתיאטרון ירושלים כדי לאפשר לציבור להיפרד ממנה, ממי שהייתה השראה, דוגמה ומופת לצניעות. כך על פי מעריב וכך על פי בכלל. צריך לומר ששני האירועים יהיו פתוחים, גם טקס ההלוויה בשעה 6 בערב בהר הרצל בירושלים, וגם הטקס הזה של המעבר על פני הארון. כל הציבור יהיה מוזמן. הנשיא ביקש את הדברים הללו שיהיו כך פתוחים לכל מי שירצה לעבור. עוד במעריב, אסון בכפר חלילה, צפונית לירושלים, ילדה בת 4, נספתה למוות ברכב בוער. וגם בנק דיסקונט סוגר את מוזיאון הרצל אילן בלום. היה מוזיאון נאה ויפה מאוד, אבל הסתיים הפרק הזה. בישראל היום, מופת לעם כולו, נחמה ריבלין תובא למנוחות בהר הרצל, פרידה מהגברת הראשונה, סמל החיים הצנועים, העזרה לזולת והלב הענק, כך ראית הנשיא שהלכה לעולמה. וגם, מקורבי ראש הממשלה לסמוטריץ' לא רוצים עימותים בימין. מסרו, ולמעשה מסרים של פיוס מראש הממשלה ליושב ראש האיחוד הלאומי. וגם, אמנון לוט כותב, הרבה יצר ואגו, סמוטריץ' עוזר לליברמן. לא, תארו לכם שסמוטריץ' יכונה איש שמאל בקרוב, אז היקום יקרוס אל תוך עצמו. וגם, בידיעות אחרונות, כל השאר. ראיית הנשיא תובע היום למנוחות בחלקת גדולי האומה. נחמה של רובי, נחמה שלנו. לנצח תישאר האהובי, המכתב המרגש של נחמה לבעלה בבוקר שלפני הבחירות לנשיא. נזכיר לכם שהיא עברה איתו גם את הבחירות הקודמות ב-2007, ששם הוא הפסיד לשמעון פרס. כלומר, זה היה אמוציונלי במשך שנים רבות, הקרב הזה על הנשיאות. נחמה ריבלין, כך לפי ידיעות אחרונות, נגעה בליבם של רבים בזכות הצילותה, החמלה האינסופית, ובזכות הרוח והאהבה. וגם נותרנו ללא נחמה, דוד גרוסמן, רננה מאיר והנהג האישי אבי מקיס נפרדים, וגם טור של נחום ברנע. מה קורה בהארץ? נתניהו הפך את מרחב הדייג בעזה לכלי ענישה קולקטיבית. זה מה שתופס מותה של נחמה ריבלין בארץ, אבל אנחנו יודעים שבארץ נוהגים גם בימים של ציונים מרגשים ללכת קודם כל על הכותרות, ובקטן יותר, אם כי זה עדיין חלק מכובד, על דברים אחרים. ישראל מכחישה מכירת נשק למיאנמר, היא בורמה, אך נציגיה השתתפו בתערוכה ביטחונית בארץ. ראשי האיחוד האירופי נפגשו עם ג'ארד קושנר על עסקת המאה להתחשב בשני הצדדים, הם אמרו. זה מה שקורה בארץ. בואו נעבור לספורט. נראה מה קורה שם. זה ימים שאין יותר מדי חדשות דרמטיות, כלומר, לפחות אתמול בערב, אבל עדיין היו שני דברים מעניינים. אחד שלא נכנס יותר מדי לעיתון, וזו העובדה שביום שישי, כך נקבע אתמול ברבעי הגמר, התמודדו בחצי גמר אליפות צרפת הפתוחה בטניס, רולאן גארוס, רוג'ר פדרר מול רפאל נדל, וזו הולכת להיות קלאסיקה של ממש, מומלץ לכולם, אין כמו שישי אחר הצהריים בלהעביר מול טניס עם שקיעה פריזאית ברקע. אבל בשער, ברגליים שלהן, רגע לפני שריקת הפתיחה של המונדיאל, מונדיאל הנשים, כדורגל הנשים סוחף את העולם, סיקור נרחב בידיעות אחרונות, וגם, שרון דרוקר, קמתי בבוקר ולא ידעתי מאיפה תבוא המכה, שרון דרוקר מועמד אולי הבולט ביותר לתפקיד מאמן העונה. הנה, שימו לב בכפולה הזאת כאן, אנחנו יכולים לראות את הסיקור הנרחב על העניין הזה. שרון דרוקר מביא את הפועל אילת לפיינל פור, ארבעה גדולות של הכדורסל הישראלי, וזאת אחרי עונה שמרוב אימון או מרוב תקלות הוא היה צריך להתעסק פחות באימון, זה היה הסיפור הגדול. תקציב דל, עיכובים במשכורות לשחקנים, ניתוק חשמל בדירה שלו, כל זה לא מנוע משרון דרוקר להוביל את אילת הפיינל פור. עכשיו הוא מפנטז על תואר ראשון בישראל. יש לו תארים במקומות אחרים. בישראל עדיין אין לו, והוא אומר, לקבוצות אחרות יש שמות גדולים ועיקרים, זה לא אומר שאין טובות יותר. אז שרון דרוקר עם עונה חלומית, כלומר עונת בלהות באילת, שתורגמה לעונה חלומית. הרבה מאוד צרות כלכליות שם שהביאו לעניין הזה. קריקטורות, בואו נראה מה הן אומרות הבוקר. מעריב, בקריקטורה של אורי פינק שכולה,
הזדהות עם נשיא המדינה. שלום לך מירושלים. אתם זוכרים את הנשיא שבכל פעם שהוא עולה לשידור הוא אומר שלום לכם מירושלים, נכון? אז נחמה, זה מדבר בעד עצמו. בישראל היום אנחנו רואים את רביעיית כחול לבן שמנסה לשקם את ידידות... מה זה לשקם? טוענים שאין מה לשקם, שהכל בסדר. לחיי ידידות מופלאה כשלכולם יש סכינים מאחורי הגב בעצם. או מסורים אפילו. אז רוצים לצייר תמונה לא מושלמת שם. בידיעות אחרונות גם כן, קריקטורה שעניינה רובי ונחמה ריבלין. פשוט גיא מורד, שניהם הולכים בארץ לא זרועה כשהפרדסים צומחים מסביב. חרשו את התלם ביחד אם תרצו. נחמה ריבלין. ומה קורה בהארץ? כן, גם כאן. רביעיית כחול לבן. מנסה לגשש את דרכה באפלה ויש כאן מריבה על ההגה. אוקיי. אני ליבי הולך יותר עם הקריקטורות המרגשות. מעריב וידיעות אחרונות. נדמה לי שכאן אפילו רואים את רובי מודגש ואת נחמה ככה דוהה ונעלמת. זה באמת מרגש. טוב, לציוצים עצמם. היי שרון, בוקר טוב. זה בוקר של עומס רגשי, מכיוון שזה לא משנה אם ביום-יום שלנו כאנשים פרטיים אנחנו לא מתעסקים בלכתה של נחמה ריבלין, הרי שבה התעסקות הציבורית, בין אם זה כשאנחנו כאן בתוכנית טלוויזיה, בין אם זה כשאנחנו חשופים לתקשורת, אז אי אפשר שלא להיכנס לתוך העצב הרב הזה והפרידה הזו. נכון, עידן, אין ספק, פוליטיקאים, גם פוליטיקאים מכל קצוות הקשת הפוליטית, ספדו אתמול לרעיית הנשיא נחמה ריבלין שהלכה אתמול בבוקר לעולמה. בין המספידים היה גם אחמד טיבי, שפרסם בחשבון הטוויטר שלו ציוץ שאומר, מלבד העובדה שנחמה הייתה רעיית הנשיא, היא הייתה אישיות בפני עצמה, צנועה ופעילה למען ילדים במצוקה, עבדה למען האחר ויחס שוויוני לאזרחים הערבים ועוד. הכרתי אישה חזקה, בעלת ערכים הומניים, היא זכרה ברוך, אומר אחמד טיבי. וזה בעצם, זו הוכחה מאוד חזקה לכך שנחמה באמת חצתה, אהבה שלה חצתה מפלגות וצדדים וקיבלה את אהדת הציבור כולו. כן. ריבלין וטיבי היו מיודדים לא רק נחמה, אלא גם הנשיא עצמו. נכון. בעיקר. היה מיודד עם אחמד טיבי למעלה מ-30 שנה, למרות ההבדלים התהומיים. מה זה תהומיים? לפני 30 שנה אחמד טיבי היה נחשב לסוג של דמות מצורעת. הוא היה יועצו של ערפאת, רב המרצחים. זה שעם השנים נעשתה רהביליטציה, אבל הם היו מיודדים לכל אורך הדרך הזאת. נכון. אבל כמובן לצד הניחומים הרבים היה אדם אחד שניצל את הנסיבות ועורר סערה. וזהו כמובן המוזיקאי אפרים שמיר, שהעלה פוסט בפייסבוק בו הוא כתב זמן קצר לאחר היוודעה דבר מותה של אשת הנשיא, למה לא שרה? דברים אלו כמובן עוררו סערה גדולה, חברי מפלגת הליכוד מיהרו להגיב. בין המגיבים היה גם השר ישראל כץ שכתב בטוויטר, אפרים שומר הגיע לשפל המדרגה, במקום להביע תנחומים על מותה המצער של רעיית הנשיא, הוא שואל מדוע לא שרה. מתוך שנאה ועוינות פוליטית הוא איבד כל צלם אנוש. מבזה את כבודה של הנפטרת ונוהג בגסות בוטה כלפי אשת ראש הממשלה. צריך להוקיע ולהדיר אותו מכל מקום. זה, הדבר הזה של אפרים שמיר, התופעה הבזויה הזאת, שאנחנו רואים אותה לא אחת מכל מיני כיוונים, אבל בהקשר הזה אנחנו מבינים מאיזה כיוון פוליטי בא. כן. הדבר כן. הזה רק ממחיש שוב את העובדה שיש שורה, אולי לא ארוכה מדי, אבל שורה ארוכה שאנחנו נחשפים אליה, אולי לא ברמות בזויות כאלה, אבל שורה של אנשים שמרגישים כאילו הרשתות החברתיות, הם כמו איזה חוף נודיסטים, והם מאפשרים לעצמם פשוט את כל ערוותם לחשוף בפומבי, כל בדל מחשבה, כל... הרי לכולנו בני אדם, והמוח שלנו לא אחת שטוף במחשבות זוועתיות, לא נותנים לזה ביטוי בחוץ. בשביל זה, השכל מותיר אותנו מן הבהמה. אבל יש אנשים שזה לא עובד אצלם ככה. נכון. זה מבאס. טוב, אולי הוא חשב... תשמע, אני לא יודעת אם היינו מדברים עליו הבוקר, לולא הציוץ הזה, אבל... זה פתטי. אולי עדיף שלא היינו מדברים. ואיך יזכרו אותו? מה, בתור מי שיצר כמה מהיצירות היותר יפות, את הלחן של שיעור מולדת לאלי מוהר? לא. מי זוכר את זה היום?
נכון. טוב, הגינויים הגיעו לא רק ממפלגות הימין, גם הזמר אביב גפן הגיב בחשבון הטוויטר שלו ורשם, אפרים שמיר, הדבורה הפחות מוצלחת בכוורת. כן, באנדרסטייטמנט כזה. התבגר מאוד אביב גפן בשנים האחרונות. כן, טוב, השנים עושות את שלהן. ובנושא אחר, אתה בוודאי זוכר את האימות המפורסם בין הילד שקד לדינה זילבר. כן. אז אתמול נערך אירוע פרידה לילד שקד ממשרד המשפטים, ומי שביקשה להצטלם עם השרה היוצאת היא לא אחרת מאשר זילבר בעצמה, סוג של סגירת מעגל, אפשר לומר. כן. שקד בא, שקד הולכת, וזילבר זילבר נשארת. בדיוק. או סגירת מעגל או תמונת ניצחון, מה שתבחר, תמונת ניצחון לזילבר. טוב, אז אתמול בערב דיווח יעקב ברדוגו בגלי צהל בתוכנית הערב כי אהוד ברק מתכוון להתמודד על ראשות מפלגת העבודה. בתגובה להודעה, אהוד ברק רשם בחשבון הטוויטר שלו הודעה שדי סותרת את הדברים שנאמרו. אם יהיה מה להודיע, תמצאו את זה לא רק בטוויטר. היא לא סותרת. שרון, זה הודעה שאומרת שברק רוצה להשאיר את כולם בעלתה. כן, אתה אומר, הוא מבלבל אותה. אם יהיה מה להודיע... זאת אומרת, כרגע אולי אין מה להודיע. אבל זה לא אומר שהוא לא מתמודד. או כן מתמודד, או רץ ברשימה עצמאית. השאלה אם לאהוד ברק יש מה שמכונה constituency, כן? קהל בחירה. או שזה סתם ידפוק את האפשרות של מחנה המרכז-שמאל להחליף כאן את השלטון. לא ברור. אני שמעתי שהוא במידה והוא יזכה בפריימריז ראשות מפלגת העבודה, הוא מתכוון לחבור גם לכחול לבן. כן, והוא יש אתם כולם באשכנזי? זה יהיה מרתק. דווקא שמעתי על שיתוף פעולה עם לא אחרת מאשר ציפי לבני. הוא, אבל טוב, אתה יודע מה זה בריכת השמועות עכשיו היא אכן חמה. העורך שלנו עדי חנוך לחוץ שנעבור הלאה, למרות שנורא כיף לי, אז אני חוזר אליך בהמשך. אני כאן. להתראות, שרון. חבר הכנסת אסף זמיר, שלום. שלום, עידן. כחול לבן. טוב, אני מניח שבבוקר הזה גם אתה, כמו כולנו, בעצב, יותר מדוק של עצב, על לכתה של נחמה ריבלין. מאוד, מאוד, מאוד. אתמול הייתי עצוב באמת. כן. ואני חושב שהרבה מאוד אנשים באמת הצליחה להפוך להיות דמות על-פוליטית וממלכתית על אמת, בתקופה שיש בה צמא גדול מאוד לדמויות כאלו. ויותר מזה, שלה ולנשיאן רובי ריבלין לא הייתה, זו לא הייתה זוגיות, זו לא הייתה נישואין, זו הייתה למעבה. כל מי שמסתכל מהצד הרגיש אותה, ולכן העצב היה גם עליכתה וגם עבורו, שהוא כתב אתמול נחמה שלי, ואל התמונה שלה, זה היה ממש... באמת, באמת עצוב. אתה יודע, אתה פעיל ברשתות החברתיות, גם רעייתך, במיוחד ברשת ספציפית, והעניין כאן הוא שכשראינו, למשל, דברים בזויים כמו של אפרים שמיר, אז כשאני מייחס את זה לנחמה ריבלין, היא בזמנו, באחד הרעיונות הראשונים שלה, אחרי שנבחרה לנשיא, נדמה לי לאודי סגל, זה גם דובר אתמול, אמרה לו, שמע, עדיף שאני לא אפתח את הפה. יש לי פג'ורה. כן, אז זה יפה. זה יפה מכיוון שאנחנו לא רואים את זה מהרבה אנשים. אנשים לא שמים לעצמם מסננת היום. וזו אולי עוד דוגמה לזכותה. היא אמרה שיש לה פט ג'ורה ולא היה לה פט ג'ורה. אתה לא יכול למצוא אמירה אחת שלה שהיא אמירות מהסוג שאתה מנתח. אבל אולי זו גדולתה. אולי זו גדולתה. אולי במחשבותיה היא חשבה דברים וידעה ככה לא... זה יפה. היו לה הרבה גדולות. אבל מה שקנה את ליבם של אנשים יותר מכל בעיניי הייתה שהיא הייתה באמת מאוד מאוד צנועה. ומאוד מודעות עצמית. וחכמה, ובאמת לא, כדמות ייצוגית, היא הצגה את המדינה שלנו ואת האזרחית שלה בכבוד גדול מאוד. כן, כן, זה היה בהחלט נפלא, וגם ההומור העצמי. ואפרים שמיר, אני רוצה להגיד לך על זה משהו, עידן. כן. אני חושב כמה פעמים בן אדם צריך להגיד דברים מפגרים, עד שאפשר לתייג אותו כאחד שלא צריך להתייחס אליו. כי כשהצל, שהוא גם מוזיקאי, כן, להזכיר לך, כמה שירים שאני אוהב, כשהוא אומר איזה משהו פרובוקטיבי, כבר לא מתעסקים בזה, נכון? אף אחד מהשמאל לא קם ואומר, אוי, אני מגנה את דבריו של הצל. כאילו הוא כבר זה חצי בדיחה. אז אני לא מבין למה אפרים שמיר זוכה לאיזה לוקסוס, שכל פעם שהוא אומר משהו, אז מתחילים את זה כאילו
יושב ראש מרץ אמר אותו. תראה, זה המלחמה הבלתי נגמרת פה בין שמאל לימין, שהיא אפילו לא, אתה יודע, אנחנו מתייחסים פה לנימוס אלמנטרי והוגנות והכל, אבל אני חושב שבסך הכל יש אנשים גם שנהנים לעשות הון על חשבון הדבר הזה, במקום פשוט להוקיע את זה או לא להתייחס. ראיתי אתמול שהשרה רגב, נדמה לי, אמרה שאם זה היה מימין לשמאל, היו פותחים בחקירת משטרה. אתה רואה שכל אחד נהנה לעשות מזה הון ציני, במקום או לגנות או לא להתייחס. אני מסכים איתך. כן. טוב, בוא נדבר על המפלגה שלך, על כחול לבן. ראינו קודם בקריקטורות כאן, גם בישראל היום, גם בארץ, הקרב על ההגה, למרות שהמפלגה שלך הוציאה הבהרות על גבי הבהרות, ותמונות, ואפילו תמונות של, אתה יודע, נשיקות רטובות במיוחד, משהו אצל צעירי הקריקטורות אולי לא, הם לא קונים את זה, ונשאלת השאלה, איך אתם מתארגנים, כדי לפחות להוכיח לציבור, כי הקריקטוריסטים זה פחות מעניין, אבל הציבור עצמו שאתם נשארים ביחד. תשמע, כל הדברים שאמרנו בבחירות הקודמות לא שכנעו את הקריקטוריסטים בבחירות הקודמות ולא את הפרשנים. וכל יום בבחירות הקודמות נאלצנו להסביר ולהבהיר ולהבטיח שנעמוד במילתנו. ובסוף הגיעו הבחירות ועמדנו במילתנו ועמדנו בכל הסיכומים שהגענו אליהם כל הזמן. עכשיו באנו להקדים תרופה למכה. יצרנו מראש. היא צעירה הרביעה, אי אפשר להיות יותר ברור מזה, ועדיין לא מתעסקים בזה, כי צריך להתעסק בזה, כי לא רגילים בפוליטיקה הישראלית, לזה שאנשים מצליחים להגיע להסכמים ג'נטלמנים, שנובעים מהעובדה ששמים את המטרה ואת הציבור לפני האינטרסים האישיים. אז כולם בהלם, אבל זאת המציאות. ועדיין יש כאן איזה סיפור שהוא קצת יותר ענייני למציאות הנוכחית, וזו העובדה שכל עוד אתם מחוברים עם יאיר לפיד, יש סלידה מאוד גדולה של החרדים עד כדי סירוב מוחלט מלשבת איתכם. ואתה יודע שבלי מפלגות חרדיות קשה כאן להקים קואליציה. אז תראה, אני לא חושב שצריך לזוז מאידיאולוגיה בשביל לבנות קואליציה עתידית על חשבון הדברים שאתה מאמין בהם. אני לא חושב שצריך לתת לאף קבוצה בחברה הישראלית, כולל הקבוצה שאני חבר בה, כן? את המנדט שכולם צריכים להיזהר מהעובדה שחייבים להקים יחד את הקואליציה. החיים לא עובדים ככה. אני שומע אותה, את חברי הכנסת החרדים במליאה ומאחורי המליאה וברחבי המשכן ובתקשורת, וגם שם יש יותר פרגמטיזם ושהתקשורת מושכת אותה אליהם. שמעתי אותם השבוע מודיעין שהם לעולם לא ישבו יותר עם אביגדור ליברמן. עכשיו, גם הם לא טיפשים. הרי בסוף הם לא רוצים לפסול את כולם ולא לשבת באף קואליציה, נכון? אנחנו אמרנו מהיום הראשון ששילוב של החברה החרדית בחברה החילונית הוא דבר משמעותי בתוכניות העבודה של מפלגת כחול לבן. דבר אמיתי ומשמעותי בתוך הדבר הזה. אנחנו, להזכירך, המפלגה הראשונה והיחידה בהיסטוריה של ישראל שמשלבת אישה חרדית כנציגה בכנסת, ודתיים וחילונים בתוך אותה רשימה, ובסוף אני מציע לבחון אותנו על פי המסרים שלנו, תוכניות העבודה שלנו, ולא על פי אמירות כאלו ואחרות. אבל בכל מקרה, הברית הזו והחיבור הזה של שלושת התנועות, חוסן לישראל, יש עתיד ותל"ם, חזקה יותר, מה שאיזושהי אמירה של פוליטיקאים שרוצה שנחשב. ככה זה מפלגות אחרות, רוצות שתיחשב. אהוד ברק חוזר לכותרות, כמו לפני כל מערכת בחירות, הוא לדעתי הופך להיות האברהם גרנט של העניין הזה, במובן של מועמד לכל דבר. השאלה, איך אתם מסתכלים על זה? האם זה יכול להיות תוספת כוח, בין אם הוא יחבור עם רשימה, בין אם בעצמו? האם הוא יכול להיות תוספת כוח? כן, או שהוא מפחית כוח, אתה יודע, יכול להיות. אני לא יודע איך הוא רץ, אני לא יודע לאן הוא רץ, ואני לא יודע אם הוא רץ. אנחנו נכנסים לתקופת מלפפונים כזו, שכל אחד בשביל, אתה יודע, זורק מילה, והוא הופך ישר לכותרות. כאלו שאוהבים כותרות, גם נצמדים לזה וחיים מזה תקופה לא מבוטלת. אהוד ברק הוא אדם שתרם לציבורות בישראל, ואתה יודע, אני מברך על כניסתו חזרה אליה במידה והיא תהיה. אני מהצד ברמת הפרשן, קשה לראות את זה באמת קורה מור וגידים, אבל אני אגיד לך דבר אחד, באופן כללי, מחנה שמעוניין בשינוי במדינת ישראל הוא כזה שראוי שיחשב את צעדיו בצורה כזו שלא תבזבז קולות. הצטיינו בזה במערכה הקודמת, אני מצפה מכולם לנהוג באותה אחריות גם הפעם. הדלת שלכם... אבל מעבר לזה, אני מברך כל אדם שמצטרף לפוליטיקה, וכולל כאלו שחוזרים,
שלא לומר ראשי ממשלה לשעבר, שכמובן שתרומתם יכולה... אתה חושב שהדלת שלכם ככחול לבן פתוחה בפניו, בפני ציפי לבני, למשל? אני לא במקום לומר, מהמקום שבו אני נמצא. אני יכול לומר לך באופן כללי שהרביעה רצה בראש הרשימה הזו, ובני גנצקי הוא שבראש המפלגה שלנו, ושהרשימה נשארת אותו דבר, אלא אם כן יקרו דברים משמעותיים פוליטית גדולים. אני משאיר את זה לפתחי מנהיגי התנועה שלנו כדי להחליט. חבר הכנסת אסף זמיר, כחול לבן, תודה רבה. תודה לך, עידן. בואו נחזור לשרון. אז מה עוד? טוב, אז חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' נמצא ביומיים האחרונים בלב הסערה בעקבות התביעה, וכולל כמובן המשפט ישראל צריכה להתנהל על פי משפט התורה, כמו בימי דוד המלך. בליכוד תקפו אותו על ההתבטאויות הללו, ואמש גם חבר הכנסת משה גפני מיהדות התורה שלח מסר לחבר הכנסת מאחד מפלגות הימין בריאיון לכנס לשכת עורכי הדין. אנחנו למשל לא נגיד כמו סמוטריץ' שאנחנו רוצים מדינת הלכה. לא נגיד את זה. לא אמרנו, אני נמצא 32 או 31 שנה בכנסת, אני מעולם לא אמרתי את זה, עברתי הרבה הסכמים קואליציוניים, לא נכתב אפילו ברמז שיהדות התורה מבקשת שמדינת ישראל תהיה מדינת הלכה. אנחנו לא מבקשים את זה, אני גם עכשיו בבמה המכובדת הזאת אני אומר. נכון שיש מי שרוצה בכל מחיר לעלות על סדר היום הציבורי שהוויכוח יהיה דת ומדינה. אין ויכוח על דת ומדינה, אין. זה רואה חשבון, עורכי הדין היו בשבוע שעבר. מעניין מה נגיע שבוע הבא. איזה כנס צפוי באילת? טוב, אז חודש הגאווה יצא לדרך עידן, ואיתו גם הביקורות וההתקפות על הקהילה. תנועת חזון העלתה סרטון וידאו בהמשך לקמפיין אבא ועוד אמא שווה משפחה. בהתחלה נעצו במבטים מוזרים. לא הבנתי למה. משהו שלבשתי? בהפסקות הילדים לא רצו לשחק איתי. פשוט סובבו את הגב בכל פעם שהתקרבתי. שאלתי אותם למה. אז ילד אחד גילה שההורים שלו אמרו שצריך להתרחק מילדים כמוני. עשו עליי חרם. לא יכולתי יותר. אמרתי לאמא שאני לא רוצה יותר ללכת לבית הספר. אמא ליטפה לי את הראש והסבירה לי שהילדים מציקים לי כי אנחנו משפחה חריגה. אמא בת ואבא בן. ואצל אחרים זה כל מיני. טוב, זה כמובן סרטון מאוד ציני, זה בעצם הפוך לחלוטין מהמצב כיום. הסרטון הזה יצבן הרבה מאוד אנשים. בנוסף, כחלק מהקמפיין נתלו גם כרזות ברחבי העיר ירושלים לקראת המצעד, שמשפחה היא אמא ואבא בהגדרה שלה. יש פעילים של מרץ שממש עוברים תחנה תחנה שלט שלט ומתקנים את השלטים אלו. חברת הכנסת מיכל רוזין העלתה אתמול ציוץ עם תמונה של שלט מהקמפיין בתחנת אוטובוס רק מתוקן, ואני חייבת לומר שזה נראה הרבה יותר טוב ככה. כן, חופש ביטוי, לפעמים צריך לסבול גם בשבילו, כלומר כל מיני דברים בלתי נסבלים. טוב, אנחנו נסיים כמובן עם סרטון פרידה מנחמה ריבלין. הנה קטע מרעיון שערך רפי רשף עם נשיא המדינה, שמראה אולי יותר מכל את הקשר העמוק שהיה בין רובי ריבלין לרעייתו. ברוח אינטימי אני אשאל אותך לפני סיום שאלה שלפעמים אנשים ככה נרתעים ממנה. מה היית רוצה שיכתב על המצבה שלך? אני... שהייתי בעלה של נחמה. היי, תשמעי, יש כמיהה בציבור הישראלי לאנשים שאפשר יהיה להשתפך על פועלם. להשתפך אני מדבר בקטע טוב, כן? אנחנו צריכים קתרזיס כזה. לצערנו כאן זה במקרה של מוות, אבל לדעתי גם בחייה ידעו להראות לה את את הכרת הטוב הזו. וזה התבטא לדעתי בכל מיני מקומות שלנו. זה התבטא בבחירות, זה אולי התבטא בפוליטיקה, זה אולי התבטא ב... יש את הצורך הזה, כאילו שהסבל של הוויכוח הפנימי הוא כל כך גדול, שאנשים פשוט רוצים משהו אחד, טיפה להתאחד סביבו.
נכון. נחמה גם באמת במהלך כל חיי הייתה דמות אהובה לבריות, וכך זה גם נראה כיום. שרון, תודה. תודה לך, עידן. אנחנו נעבור עכשיו לראות כותרות, ומיד בסיומן ניפגש בצד השני של האולפן עם בוקר טוב כנסת. בואו.